מה? מה? דודה אורלי, לא סבתא, דודה. היא אמרה דודה. לא, היא אמרה סבתא. מה פתאום? אבא לא מבין. זוזי, תני לי לשבת. קומי. בבקשה. קומי, תני לי דודה לשבת. טוב, אני אשב עלייך. 1, 2. דודה. לילה. פופו. לא פופו. פופו. אני רוצה לשבת ליד יובלקי. אוי, איזה לא עובד. אין כלום. אין כלום. אין כלום? כן. תראי. וואו. בואי תראי למצלמה, אני עושה סרט. מה זה? ציירת? את עושה? הופה. זה לא יפה שאת מגדלת. אז תבקשי סליחה מאורי. כן, סליחה. לא התכוונתי. אמא! אמא! You know that word. אמא? מה זה בטלוויזיה? What was it again? Mine? Shirley? Shirley? שלי. Shirley. מה את עושה? מה את מפילה? And so what's yours? When Shirley... יובלי, את רוצה לרקוד לנו פלמנקו, יובלי? לכי תרקדי פלמנקו. נו, לכי. Take another one, she says. Okay? תגידי לו, take. What is that? קח, take. Kach? Kach? Take? קחי. Now she looks like a little samurai. בזהירות, יובלי בזהירות שלא יישבר. Somebody in the ancestry of the Nahums went to Japan. אוקיי, תרקדי לנו. מרוקדת יפה. רגל למעלה. רגל למטה. נו, רגל ימין. איפה רגל ימין? נכון, איפה רגל שמאל? רגל למעלה. בעדינות, יובלי, בעדינות. Okay.